לפני חתימה על הסכם עבודה, על חוזה עם המעסיק, יש לנו הזדמנות בתור עובדים להציע או לבקש כל מיני בקשות בתחום הפיננסים או בתחום המסגרת התעסוקתית שלנו, למשל השעות, שאחרי זה יסדירו בעצם את העבודה שלנו, את ההתנהלות היומיומית, את ההתנהלות הפיננסית, על מה כדאי ומומלץ לעובדים לדבר בזמן השיחה עם המעסיק. אנחנו הולכים לדבר עם דוקטור ועורך דין עמית גורביץ' שמוכן לדיני עבודה. ברוך הבא לאסקימו. ברמה שאתה הצטרפת. בשמחה. אז אם אנחנו יודעים, חוזה עבודה זה לפעמים חוזים מאוד ארוכים, יש להם כל מיני מילים מסובכות כאלה, קופות גמל, פנסיה, ביטוחי מנהלים, שעות נוספות, זה נכלל, זה לא נכלל, מתוך כל הגוש אינפורמציה הזה, למה הייתם ממליץ לעובדים שאין להם רקע משפטי, להתמקד בזמן שהם ככה קובעים לעצמם את תנאי התעסוקה? אז שתי הערות מקדימות באמת איך לגשת לרעיון עבודה בהיבט המשפטי, או על מה כדאי לדרוש ומה מה, מה, מה ריאלי לדרוש. הערה הראשונה זה אם מדובר במקום עבודה מאורגן בהסכם קיבוצי, אז מראש כושר המיקוח שלך הוא מינימלי אם בכלל. המעסיק ואתה מחויבים למה שקבוע בהסכם הקיבוצי. הערה שנייה שבמידה מסוימת זה לא כל כך משנה מה תנאי הפתיחה שלך, בגלל האקסיומה שאתה תמיד יכול להתפטר. וחוזה עבודה ולכן מוגדר כחוזה יעל להתפטר במובן כאקט משפטי ולשפר את מעמדך, זאת אומרת, ולבוא בדברים חדשים עם המעסיק. חוזה עבודה הוא לא מחייב כמו נגיד חוזה למכירת אוטו. אני מחזיק בחוזה לאוטו, למכירת אוטו, שכל פרטיו כבר שוקמו. ההפך, חוזה עבודה זה חוזה. מה שאתה אומר כאן זה לא... זה לא שכדי לשנות חוזה עבודה אתה צריך להתפטר, נכון? אתה אומר, זה מוצא לא. שקיים אצל העובד, אבל העובד גם יכול לבוא אחרי חצי שנה ולבקש, אני רוצה X ולא Y ופשוט לשנות החוזה, זה אופציה שקיימת. תראה, זה אופציה שקיימת בעיקר, והיא נעשית בעיקר בהתנהגות. זאת אומרת, במילא חוזה עבודה נחשב חוזה יחס באופן שהוא ניתן לשני בהתנהגות. אם ניתנה לה הצלחה, אם בוצעו שינוי סמכויות או הגדרת תפקיד חדשה, במילא לאחר תקופה זה הופך לנוהג שגובר על חוזה העבודה. כך שאותו נייר ראשוני, שאגב מעסיק מחויב להוציא כהודעה על תנאי עבודה מיד עם תחילת העבודה, באמת מחייב ללא ספק באופן שהוא הצהרת כוונות, אבל זה לא הנייר שהמשיך בהכרח ללוות אותך, בתנאי עבודה שבהכרח ימשיכו ללוות אותך כל תקופת העסקה, מהטעם, מהרעיון המשפטי שבאמת תמיד אפשר להתיר אותו. ובגלל זה חוזה עבודה הוא חוזה יחס. אבל בכל זאת בואו נדבר על כמה דברים שמקובל לדרוש, אולי תלוי במעסיק כמובן אם הוא יענה להם או לא, אבל הם בגדר הסביר לדרוש אותם. ועוד לומר שבכל מקרה מעסיקים מחויבים לתנאי המינימום, זאת אומרת, הם לא יכולים לשלם לך פחות ממה שקבוע בחוק ובצו ההרחבה שחלים עליהם. זאת אומרת, כל התנאים שבחוק הם רף הפתיחה של המסע ומתן שלך. ועכשיו מה כדאי לדרוש? אז הצעה ראשונה, מה כדאי לדרוש? זה קופת פיצויי פיטורים, לפי סעיף 14 לחוק פיצויי פיטורים, גם למעסיקים, יש היום אינטרס ניסוי ואינטרסים אחרים כדי לתת את ההטבה הזאת, מה שאוהבים או שפעם נקרא ביטוח מנהלים. צריך להיות עיגון מפורש בחוזה העבודה שלך שחל עליך סעיף 14 ושאתה מקבל קופת גמל שבה פיצויי הפיטורים. היתרון הדרמטי של ההסדר הזה שהוא מאפשר לך פיצויי פיטורים גם בהתפטרות. זאת אומרת, יום יבוא ותרצה לעזוב את מקום העבודה, לא תצטרך לחכות שיפטרו אותך, לא תצטרך למצוא טעם מיוחד, פשוט תקום, תלך ותקבל את פיצוי הפיטורים. זה סעיף 14. זה מהיום. סליחה? לא, זה מהיום שאתה חוזר. יום מסוימת? לא, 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 זה מה שמוסכם בין הצדדים. זה לפי מה שהצדדים מחליטים ביניהם בעניין הקופה הזו. יתרונה שיש שם גם רכיב של גמול, ורכיב של חיסכון, ורכיב של אובדן כושר עבודה. חסרונה יחיד עבור העובד היא רק לגבי אלו ששכרם עתיד לעלות באופן משמעותי. זאת אומרת שהסכום העתידי שהם יהיו זכאים כפיצויי פיטורים יהיה לפי שכרם האחרון, ולא לפי שכרם החודשי המשתנה. אז עובדים שנגיד צפויים לעלות שכר דרמטיות, ההסדר הזה פחות טוב להם.
אבל לגבי כל היתר זה ההסדר המיטיב, שוב, כי הוא מאפשר להם בעיקר פיצויי פיטורים גם שהם מתפטרים. אז זה דבר, זה אני חושב העצה המעשית המרכזית. כלכלית, כמה זה עלויות זה כופה על המעסיק, כי לכאורה זה משהו שהתמריץ של המעסיק להסכים לזה הוא נמוך, כי זה בעצם נותן לאפשר לעובד דרור להתפטר ולעזוב מתי שהוא רוצה ולקבל את המגיע לו, כלומר אין לו שום אינסנטיב להישאר בעבודה. אז למעסיק גם יש הטבות מיסויות וגם יתרון בעובדה שהוא שומר את פיצוי הפיטורים בעצם בצד. זאת אומרת, ביום עתידי הוא לא יצטרך לחשוב מאיפה להביא את הכסף, הכסף כבר מצוי, ורוב היתרונות הם יתרונות ניסויים בהקשר הזה. אז זו העצה הראשונה. העצה נוספת מתייחסת באמת לבקשה לקבל הפרשות לקופות ואו לראות את השכר הקובע ככולל גם את השעות הנוספות, כי שעות נוספות הן לא חלק מהרכיבים לפיצויים. ויש עובדים שעובדים באמת כמות עצומה של שעות נוספות, אבל ושכרם הבסיסי הוא נמוך מאוד, ובמקרה כזה הם יקבלו את פיצויי הפיטורים רק לפי שכר הבסיס ולא לפי פיצויי הפיטורים. אז ככל שהם יכולים לשחק שם בין הרכיבים או לבקש שגם על השעות הנוספות יופרשו הסכומות, פנסיה יש חופש. אפשר בעצם להרחיב את זה גם לעוד מקומות שגוזרים רק מהשכר הבסיס? כן, אפשר, כן. זאת אומרת, אם אתה קובע שזה יחול כחלק מהשכר הקובע, אז זה גם על פנסיה, הפרשות יבוצעו גם על השעות הנוספות, גם על ערך יום חופשה, לכל זכות שהיא, אפילו יום מחלה, יום חופשה שלך, שיקלל בהם הרכיב של השעות הנוספות. אז שוב, המעסיק לא חייב להסכים לזה, אבל ככל שהוא מסכים, זאת נחשבת הטבה שעבור עובדים מסוימים יכולה להיות דרמטית. מעבר לזה, באמת הכל נתון למיקוח, שוב, המעסיק לא חייב להסכים, אבל מקובל לבקש למשל צבירת חופשה מעבר לשנה, או מעבר לשלוש שנים שלהם המעסיק מחויב לפי חוק, זה אפשרות נוספת. פדיון מחלה, זכות שאחרת אין לעובדים, יותר ימים זה בטוח עכשיו, והיותר זה תמיד אפשר להגיד, זה כמו שיותר משכר המינימום, כך לגבי כל יתר הזכויות. למשל, הוצאות נסיעה לפי העלויות שלך בפועל ולא לפי תעריפי המינימום שגבוהים בצו הרחבה שרק אליהם המעסיק מחויב. ועוד עצה יותר קונקרטית, באמת לכאלה שעוזבים מקום עבודה קודם בשביל לעבוד במקום העבודה הנוכחי, זה להפוך את החוזה לקצוב, לבקש נגיד תקופת מינימום שבה שני הצדדים יהיו מחויבים זה לזה, על מנת באמת שלא יהיה הימור, עזבת מקום אחד, עברת למקום, פיתרת על זכויותיך ועתידך, עברת למקום שני שנסגר, או שבגלל, או שלא מסתייעת המשך עבודתך בה. ולכן אם עושים את החוזה כקצוב, נגיד לחצי שנה, זה גם אמור להגן בתקופת הקליטה, מפני צרות שכאלו. אז אלו העצות הכלליות, וכמו שאמרת, מעבר לזה אפשר לבקש הכל. בסדר גמור, תודה רבה לך. תודה שי, תודה.